תלמוד עשר ספירות, חלק ט', דף היום, אנחנו לומדים היום עמודים תשפ"ט, תשצ"ד, שהוא מספר 31. אנחנו נמצאים באמצע הסבר ארוך של אות פ"ב, שאנחנו הבנו שכדי לבנות את הרחם, דהיינו, כדי לבנות את הנקבה שיהיה לרחם ותהיה גדולה, צריך שבעה זמנים. בזמן הדלת היא קטנה והוא גדול, וצריך להתחיל לבנות לרחם. ואת הרחם בונים לה על ידי שני המצבים של נקראים זמן ההי וזמן הוו שלה. שבזמן ההי נקראת נער, ובזמן הוו היא נקראת נערה. ואז בונים לה את הרחם. איך בונים אותם? על ידי בית דלתות ובית צירים. שדלת זה מה שסוגר, והציר זה מה שמצייר, מה שעושה את הצורה. והרי כדי לצייר את טיפת העזרה שמתחברת עם האודם של האם, מתחברים יחד, צריכים לצייר אותם בתוך הרחם עד שהם יהיו, שיהיה להם איברים שמחולקים בצורה של אדם, גם חיצוניים וגם פנימיים, ועד אפשר להוליד. אבל צריך שלא יבואו חיצוניים ויפריעו בעת הבנייה של העובר הזה. לכן צריך רחם סגור. מה שבונה את הרחם זה בית דלתות ובית צירים. עוד למדנו, כדי להסביר את הרעיון, אז הוא לימד אותנו בשיעור הקודם שיש ג' פרצופים שעליית מן לא יכולה להיות מובנת. מה זה עליית מן? שיעלו עכשיו רשימות לתוך הרחם הזה כדי לעבר אותו, חייב להיות בג' מדרגות. שמה זה ג' מדרגות? ג' המדרגות הללו, זה אומר שיש תחתון, עליון ועלי עליון. ותמיד כשהעליון הולך לקבל את האורות על הגדלות שלו, אז יחד עם האחפ שלו שעולים לבקש אור על הגדלות, אז הוא גם מבקש על הגלגלת הביניים של התחתון, על הרשימות של התחתון. וזה נקרא סוד החיים בחורים, ויוצא שהתחתון, שהאחפ של העליון העלו את הרשימות שלו כדי שהוא ייוולד, אז המן האלה של הגלגלת הביניים של התחתון לא מצליחים להתעבר או להצטייר בעלי עליון. למה? כי עדיין אין רחם לצייר. כי מי שצריך לצייר אותם זה העליון שלהם. והעליון שלהם עדיין לא קיבל אחף, אין לו רחם. אחר כך שהוא יהיה גדול וירד למקומו ויהיה לו רחם, יוכל לצייר את התחתון ולהוליד אותו. לכן, צריכים לראות שהציור הזה קורה בתוך היסוד, בתוך הרחם, שהם מבחינת היסוד והמלכות. שזה נקרא שאנחנו צריכים, וזה אנחנו רוצים קצת להסביר יותר היום, מה זה בית החותמות האלה שאמרנו שהם צריכים לרחם. תבנה רחם, אבל מה זה החותמות האלה שאמרת שנקראים חותם היסוד שהוא חותם פנימי, וחותם המלכות שהוא חותם חיצון. בקטנות ראינו שאין לה למלכות שנבנית שם על מה לסמוך. זאת אומרת, היא נבנית בלי אפשרות שיהיה לה רחם שהוא סגור, עם בדלתות ובצירים. היא לא יכולה לקבל עזרה לתוכה. אז זה כשהיא הייתה קטנה. למה? כי מאיזה מצב היא נבנתה כשהיא הייתה קטנה? ממצב הגדלות הנשמה של זירנפין. אבל בגדלות הנשמה, מה הוא היה צריך לעשות כדי לבנות אותה כקטנה? מה היה צריך לעשות? לא. הוא היה צריך לעורר בתוכו את מצב הקטנות שלו. שאיך מורים את מצב הקטנות? עושים נקב מאחורי החזה. אז היה צריך להעלות את היסוד ומהלכות שלו למקום התפארת, שזה מקום החזה, ועל ידי זה
מעוררים את בחינת, מעוררים את בחינת המלכות. צריך את בחינת הקטנות, נקב באחורי החזה כדי לתת לנקבה. אז היא מקבלת את כל הספירות, יש לה על מה לסמוך, כי הוא יכול לתת לה הערה מכל הספירות, אבל ביסוד אין לו שם הערה, במצב הזה שהוא מעורר בעצמו. אז הוא גדול שמעורר קטנות, ומהמצב הזה אין לה על מה לסמוך על יסוד ומלכות. והיסוד ומלכות הם מבחינת הרחם שלה, אז אין לה על מה לסמוך, אז כאילו הוא מוליד אותה, נותן לה 10 ספירות בקטנות, ואז יש לה 10 ספירות, אבל אין לה רחם. לכן צריכים גם את מצב ה' ומצב ו', שהם נער ונערה, שבמצב ה' מקבלת מזעיר אנפין את יסוד ומלכות, שהם נקראים מנצפח, או הם נקראים מנצפח א', זה כמו גבורות שנקראים הערת הגבורות, גבורות של קטנות, שבכלל יהיה לה יסוד ורחם שתוכל להתחיל להתנגד לקבלה. לאחר מכן גבורות שמקבלת מאים, הגבורות זכרים, שהיא יכולה כבר להיות גדולה. אז אנחנו נמצאים עכשיו במקורים כשמגיע את לידת הנוקבה בעמוד תשפ"ט בטור א'. וכשמגיע את לידת הנוקבה, הנה אז היא משגת בחינת נפש דרוח. זאת אומרת, את כל הנרן חי דנפש יש לה, ויש את זה בעת העיבור, וכשהיא נולדת, יש לה רק נפש דרוח. כי כן סדר לדעת כל פרצוף. כי הנפש דרוח, שהעיבור משיג, הוא הגורם ליציאתו ממעי אמו. נלמד זה בחלק י' א'. והוא הסיבה ליציאתו לאוויר העולם. למה? כי הוא נהיה עצמאי. מדרגת רוח מחייבת אותו להשתמש במסכים של עצמו ולא בשל אמו. לכאורה היה לו גדלות, לכאורה היה לו גדלות של נרן חי דנפש. זה במצב העובר, שהיה רואה מסוף העולם ועד סופו. אבל עכשיו כשהוא יוצא לאוויר העולם, הוא לא יכול לקבל את האור הגדול הזה מפת החיצונים, שם הייתה לו שמירה ברחם. לכן הוא צריך לעבור, לקבל רק בהתאם למסכים שהוא קונה. קנית מסך, קיבלת אור. קנית מסך נוסף, קיבלת אור. לא קנית, לא יכול לקבל. והעניין הוא כי גם בעיבור מקבל הבלד השלמה הגמורה. דיינו למוחין דגר שלו. כי בלי הגר אין שם חיות כלל. ואנו רואים שגם העיבור הוא חי לעצמו בהכרח. ועוד יותר מזה, אמרו חסל בסוד העיבור, בנידה, מסכת נידה, דף למד עמוד ב', שנר דלוק על ראשו ורואה מסוף העולם עד סופו, ומלמדים לו כל התורה כולה, אז יש לו חיות. אם לא היה לו חיות, היה מותר לעשות הפלה. אבל יש לו חיות. ואף על פי שחזל מדברים בנשמה, אמנם נודע שהכלל והפרט שווים הם. ואם לא היה זה נוהג בכל הפרצופים העליונים, ודאי לא היה, כן, גם בעיבור דנשמת אדם. כי הכל נמשך מהעליונים, כנודע זה אותם חוקים למעלה ולמטה, לכן הוא מראה דוגמה בנשמת האדם. והנך רואה. וזה נקודה חשובה. מה שאומר עכשיו, אני קודם אגיד ואגיד למה זה חשוב, לנו, ללימוד. הנך רואה שכל השלמות העתידה, כבר הפרצוף משיג עוד בעיבור במאימו. למה לנו לסדר של הלימוד הוא חשוב? כדי להבין למה הרחם צריך לצייר אותו גם בגדלות. זאת אומרת, למה אני צריך גם את ציר הבית? כי בציר א' הוא מצייר לו את הקטנות שלו.
אבל צריך גם את ציר הבית לצייר לו את הגדלות שלו. זאת אומרת, אני צריך כבר ברחם לצייר לו את הגדלות למרות שהוא לא נולד איתה. מה יהיה איתו כשהוא יהיה גדול? את זה אני צריך לצייר בו. אבל הוא יוכל להשיג את זה לאט לאט עם התפתחותו, מה שנתתי לו מלכתחילה. הקטנות קיימת כבר לפני הציר א'. לא מדובר על הקטנות של הנקבה. מדובר על הקטנות של העובר שיהיה בתוך הנקבה של נשמת הצדיק. של נשמות הצדיקים שהמלכות תצטרך להוליד. אז אם היא תצטרך להוליד את נשמות הצדיקים, היא צריכה רחם. אז כדי להיות מלכות, היא צריכה רחם. אז איך בונים לה את הרחם כדי שיהיה כזה, שכשתעבר את נשמת הצדיק, תוכל לצייר אותו גם את הקטנות שלו וגם את הגדלות שלו. מבין? מדובר על היסוד בעצם כרגע. על מה? על היסוד, על היסוד של מלכות. נכון. והנך רואה שכל השלמות העתידה כבר הפרצוף משיג עוד בעיבור במאימו, שרואה מסוף העולם ועד סופו. אלא העניין הוא שהוא מקבל כל אורותיו שם בסוד נפש, שפירושו מה זה נפש ממטה למעלה, בכוח, בכוח, לא בפועל. שזה סוד שאין לו אלא כלי דקטר, שהוא סוד ראש כנודע. שכל מעלתו של ראש הוא רק מצד מה שמקבל ממטה למעלה. וממטה למעלה אין כלים בפועל, למה? כי כוח, הדין, פועל ממקום ממצאו ולמטה ולא ממקום ממצאו ולמעלה, אז הכוח של, שלו עצמו לא פועל למעלה, אלא רק למטה. ועל כן אפילו בעיבור נוהג עיבור יניקה ומוכין של בחינת הנפש. אז יש שם גם מוכין בבחינת הנפש. הן בבחינת האורות, הן בבחינת הניצוצין, והן בבחינת הכלים. מה זה אורות, ניצוצין וכלים? מה זה אורות, ניצוצין וכלים? שלמדנו, אנך. מה זה אורות? נכון מאוד, יופי. אור הזך של הרשימה. מה זה ניצוצין? אוריו של הרשימה. מה זה כלים? אוריו הכללי. אוקיי. כי ג' ימי קליטה הראשונים, לא יודע למה הוא מביא את כל זה פה, אני למד את זה ממש במפורט בחלק י' א', אבל אם כבר הבין, אז נראה את זה. אז הוא אומר, יש לכל פרצוף, יש עיבור, יניקה ומוחין, לכל פרצוף. אבל גם העיבור עצמו מתחלק לעיבור, יניקה ומוכין. וגם העיבור של העיבור מתחלק לעיבור, יניקה ומוכין. מה זה העיבור של העיבור? ג' ימים ראשונים שהם ימי הקליטה של הזרע בביצית. מה זה היניקה? זה השלמה של 40 יום ראשונים, שיש כל מיני גם הלכות בעניין הזה. ומה זה המוחין? זה ג' חודשים, השלמה לג' חודשים של העובר. אחרי ג' חודשים, הוא נולד למצב היניקה, אז כבר ניכר שנהיה דבר שלם של העיבור, הוא בא למצב של ניקה, אז גם מותר לגלות החוצה. אז זה נקרא עיבור די עיבור, יניקה די עיבור ומוכין די עיבור. חוץ מזה זמן היניקה די עיבור, וזמן המוכין די עיבור. אחרי שהוא גומר את כל המצב הזה, פה הוא קונה את בחינת הנפש, די נפש, ביניקה הוא קונה את הרוח די נפש, ובמוכין הוא קונה את הגרדן נפש, או גרדן נפש. מה זה גרדן נפש? נשמה, חיה, יחידה, זה נפש. כל זה הוא קונה בעיבור, ואז הוא נולד. כשהוא נולד ליניקה, הוא נולד עם נפש דרוח. אז על מה הוא מדבר איתנו כאן עכשיו? הוא אומר, ג' ימי קליטה עושה דיבור דיבור. דיינו,
נפש דנפש, כי כל העיבור הרי הוא בחינת נפש, כל זה נקרא בחינת רוח, והמוחין זה בחינת גר. כמובן שיש לנו גר גם מצד נשמה, גם מצד חיה וגם מצד יחידה. וארבעים יום של יצירת הוולד הוא סוד יניקה דיבור, שאז יונק דרך טבורו שהוא סוד בחינת יניקה. וור הרוח הוא לא יונק כמו תינוק שיוצא כבר לאוויר העולם ויונק מדדי אמו עם הפה. כי בעיבור אין לו פה, הפה שלו סגור. מה יש לו? את כל ההזנה שלו מקבל מהעובר. אחרי שהוא נולד אז נסגר הפתוח העובר ונפתח הסגור, דיינו הפה. אבל כל הזמן שהוא בעיבור הוא אוכל דרך טבורו. וור הרוח דה נפש. ותשלום ג' חודשים, שאז הוא קר העובר, הוא סוד המוכין דגדלות של הנפש, שבזה ניכר ונעשה לבעל חי. שוב, בחינת נשמה חיה יחידה עד הנפש. וזה נוהג בג' מדורים. מה יש לו מכל זה פה? שבמדור הראשון, במדור הראשון, ששם, בחינת הכלים, הוא משיג נר על חי את הכלים. ועל ידי ג' זמנים הנעל של נפש, ג' ימים ראשונים, 40 יום וג' חודשים, וגם שלושה חודשים ראשונים, שניים ושלישים, הוא משיג נעל, וג' זמנים הנעל, ובמדור האמצעי הוא משיג נעל חי די ניצוצין. ג' זמנים, ובמדור העליון הוא משיג נעל חי די אורות. דיינו, בהתחלה הוא משיג מבחינת כלים, ברוח הוא משיג בחינת ניצוצין, ומוכין משיג בחינת גרד הנפש. מה הוא קרא לזה פה? מוכין או אורות? אורות, מוכין, אורות. זה אותו דבר. אז זה כלים, ניצוצין ואורות. אז זה הוא משיג בגימה, בתשעה חודשי העיבור. ואז בזה קונה, מי קונה? העובר, תכלית שלמותו, לא הנקבה, העובר שנמצא ברחם. למה הוא מספר לי את כל זה? כי הוא רוצה להגיד לי, תראה, אני צריך לתת לעובר את כל המבנה הזה, שיש לפרצוף שלם בתוך העובר. אז אם אני צריך לתת לו את זה בתוך העובר, אז אני צריך רחם שיודע לבנות את זה. אז אני צריך לבנות את הרחם כך, שהוא יהיה בנוי עם האפשרות לצייר לו אורות, ניצוצין וכלים. אז הוא אומר, הוא קונה את שלמותו מצד הכלי דקטר. מה זה כלי דקטר? כלי שהתלבש באור הנפש, שפרושו שמקבל האורות ממטה למעלה, כדברי חז"ל בנשמה. שנר דלוק על ראשו ורואה מסוף העולם הצופו. מלמדים אותו כל התורה כולה. הרי שקונה תכלית שלמותו. אז למה הוא לא יודע אחר כך כשהוא יוצא לאוויר העולם? כתוב במלאך וסותרו על פיו. מה זה סותרו על פיו? פה, באורך. מה הוא עושה? הוא אומר, אתה עכשיו יכול לקבל דרך נקבי החותם, לאט לאט, דרך בית הנקבים, שיבוא לשיבולת הזקן, ומשם תקבל לאט לאט דרך י"ג מידות הרחמים שתוכל לקנות. מה, אולי נגיד אחרת, אולי נגיד יותר פשוט לנו. אחרי שהוא נולד, אומרים לו, אתה כבר לא יכול להשתמש בכוחות של האם, של העליון, אתה צריך להשתמש בכוחות שלך, ותפסיק לפקוט, למה אין לי? ברגע שיהיה לך מסכים, יהיה לך. אז למה לא נותנים לי? למה אף פעם לא עונים לי על השאלות? למה בוכים ככה? כי מה עליי זה? הוא אומר, 15 שנה נמצאים בעיבור. לפעמים נמצאים בעיבור 100 שנה. לא 15 שנה, לפעמים גם 7,000 שנה. זה לא תלוי במוליד, זה תלוי בנולד. לפעמים מחזירים אותו לעיבור, כמו מורידים למצרים חזרה, חוזרים לעיבור. וכבר ידעת, שאין עניין השגת הגר בלי האורות דזיווג הבשג.
מה זה השגת גר? מוחין. אי אפשר להשיג מוחין בלי אור הפסק, שיעורר את ההשתוקקויות הגדולות שלי, שיוריד את היתתה מעיניים. ומעלים הכלים דרך אב, כמובן אחר בדליה, החסרים לו, שבלעדם אין שום אפשרות להשגת גר. למה? כי בחסרון דנאי דכלים, יש חסרון דגר דאורות. מטעם מה? מטעם? הופכויות כלים ואורות, מצוין. אלא שכל זה היה בו מסוד הכלי דקטר, בעיבור. והנך מוצא שם בדברי חז"ל, כשמגיע זמן הלידה, בא מלאך וסותרו על פיו, הוא משכח לו כל התורה, ונסתם הפתוח שהוא הטבור, היה מקבל הכל מטבורו. נסגר הפתוח ונפתח הסתום. מי זה הסתום? הפה דרוש. עכשיו, בפה דרוש כשהוא בא לקבל, הוא מקבל מצד עצמו. הוא צריך לקחת את האוכל, צריך ללעוס אותו, לשנן אותו, להבין אותו. מה הוא אומר? תן לי ישר את התוצאה של הסביעה. תן לי לבלוע את התוצאה. הוא אומר לו, רגע, צריך לעשות פה מחקר, צריך לשנן, צריך פרטים. זה לא הולך ככה, רק מה התוצאה הסופית. והנה, הוא אומר, אבל אני למדתי כבר הרבה, אז תבלע לבד. מה אתה מבקש מהאם שתן לך לבלוע? תבלע לבד. למה אתה צריך לתת מהאם? האם אומרת לך, תלעשות. הוא אומר, לא, אני רוצה ישר לבלוע. תן הנה מן האדום האדום הזה. אתה מוכן למכור את זה הבכורה שאתה קטן? לא. אני גדול ואתה חייב לתת לי. ככה באים. איך זה יכול להיות? איך? למה לא מקבלים סוף סוף שכל בעניין הזה? ומרגישים צודקים. התינוק בא לאימא, אומר, מה את לא נותנת לי? ותינוק. הוא בא אומר, אני לא תינוק. אתה לא תינוק, אז תוכל לבד, מה אתה רוצה ממני? אתה רוצה ממני, מכריח אותי לתת לך, ליתן לי נע מן האדום האדום הזה? תמכור את הבכורה. אתה מוכן להתבטל? אתה לא הבכור? תחתום. חתם לו על העקב. אחר כך הם מתנהג כמו המן, אומר לו, תראה, חתמת, אתה קטן, אתה צריך לעשות בדיוק כמו שאומרים לך. אבל לא רוצה לחתום. המן חתם. ברגע מצוקה הם מוכנים לחתום. אבל כשלא במצוקה, קצת מרים את הראש מעל המים, וואו, מרגישים גדולים, כמו המן. אחר הדברים האלה גידל המלך את המן. והנה ודאי שדבר זה נמשך מהעליונים. וכן צריכים להבין למה למה הדברים האלה מוזים. ותדע שאלו הם מדברי הרב כאן, בסוד, אש נכפפת שהזיקה. כי מה זה אש נכפפת שהזיקה? זה סד המלאך הבא וסותרו על פיו, ומשכיח לו כל התורה. כי הוא שגרם לו לבחינת נפש דרוח, והוא הגורם לו כל היציאה ממאימו לאוויר העולם. עכשיו המלאכות תהפוך להיות עצמאית, כבר לא תוכל לקבל את כל האור שהיה לה בזירה, פין? וגם אותו ולד שיהיה ברחם, שיוצא לאוויר העולם, לא יוכל לקבל את כל האור. תראו, כל זה, לא לפחד שלא יודעים עכשיו את כל הפרטים, אלא רק מה לדעת, שבגלל שהעובר צריך לבנות, לא, סליחה, בגלל שהאם צריכה לבנות בתוך הרחם שלה את העובר, אולי אם אני אצייר יבינו את זה יותר, כן? אם יש אישה, לא, יש לה עיניים לאישה הזאת. מקווה שיש לה גם אוזניים. לא, כיפה אין לאישה. אז יש לה בפנים פה רחם. הרחם הזה צריך להיות בנוי, דוד, למה אתה צוחק אליי? אני לא יודע לצייר כמוך. מה? מה אתה אומר? מה חסר? יש סדרה כזאת? אוקיי. אז יש לרחם עכשיו. ברחם הזה יש ביצית, שבתוך הביצית הזאת יש זרע.
עכשיו, צריך לבנות את הזרע הזה. שאיך הוא יהיה? שגם הוא יהיה בפנים בצורה של אדם. שיהיה גדול, שיהיה לו ראש, ידיים, רגליים, גוף. איך הרחם הזה יכול לבנות את הביצית שיהיה בצורה של אדם גדול, שיש לו עיבור יניקה ומוחין, שיש לו כלים, ניתוצין ואורות. הוא צריך, אם כך, הרחם הזה, הרחם, צריך כישרון כדי לבנות אותו. איך קוראים לכישרון הזה? בית צירים. בית צירים. הוא צריך ציר א', והוא צריך ציר ב'. ציר א', כדי לצייר את הקטנות, וציר ב', כבר לצייר לו את המוחין, את הגדלות. אז הרחם צריך את הכישרון הזה. את הדלתות הוא צריך רק כדי שיסגרו ויתנו לו מסגרת של עבודה. ואת הצירים הוא צריך כדי לצייר את מצב הקטנות והגדלות. ככה האדם צריך בהרהור, זה כמו הריון. בהרהור הוא צריך ללמוד, לסגור את אותו רעיון שעליו הוא מדבר, ולא לקפוץ מדבר לדבר, כי אז הרעיון שלו הופך להיות נפל, אלא לסגור את הרעיון, לדעת על מה הוא מדבר, להתחיל לאט לאט לצייר את הרעיון הזה, לצייר אותו בקטנות ולצייר אותו בגדלות, לפני שהוא בא להוציא אותו מהכוח אל הפועל. כמו שעושים תוכנית עבודה, הנה אתה עוד מעט צריך לתכנן תוכניות במקצוע שלך, תלך לתכנן בניינים. אז תתכנן בניינים, אתה צריך לתכנן אותם עד הפרט הקטן, מה יהיה כשאותו אדם ייכנס לאותו הדירה ויוכל ליהנות בה, שזה המוכין כבר. אז זה הרחם שאנחנו מדברים עליו. ובעצם כל זה מה שלמדנו שקורה בתוך הרחם של הוולד, שבעובר הזה צריך להיות לו עיבור יניקה ומוכין של הנפש שלו, כי כל זה זה בחינת נפש. אחרי שהוא יוולד לאוויר העולם, אז הוא יהיה רוח. נפש דרוח. אבל פה הוא כבר יהיה קטן. למה? כי פה הרחם לא שומר עליו, באים חיצונים לאכול אותו, ואז צריך לשמור עליו, לאט לאט יקבל אורות. לא יכול לקבל אורות גדולים מדי. אוקיי. אז זה, בשביל זה צריכים את הרחם. והעניין הוא, עכשיו הוא מסביר כיצד זה קשור, כל זה, לסוד של אש נכפפת שהזיקה. אומר, כי אותן הגבורות הממותקות שהוולד מקבל אותן במאימו, מה זה גבורות ממותקות? בסוד שאוכל מה שאימו אוכלת. שם מבחינת האור החדש דבקל הפרסה ואלה את החב דימה. הנה, הן ודאי אין מספיקות לעלות את החב של הוולד. למה? אפשר עם מיקרופון? כן, אילן? האור הפסג בשביל התחתון, צריך אור הפסג יותר גדול בשביל התחתון. יופי. צריך אור הפסג יותר גדול בשביל התחתון, לעורר גדלות אצל התחתון, זה יותר קשה. למה? כי הגבורות שלו הן יותר קשות. הוא יותר תמון במקומות נמוכים. לעליון, קצת דבר קטן, זה ישר מעורר אותו להשראה. אצל התחתון צריך הרבה מאוד, צריך אקסטזות חזקות כדי לעורר אותו. אצל התחתון, טק, מירים אותו, מהר הוא מתעורר למוחין, לגדלות. יש אנשים שקשה להם להתעורר. כשהם קשים. אז אומר, כי כל עליון הוא יותר זך מהתחתון שלו, כי על כן הוא עליון. אם הוא לא היה יותר זך, הוא לא היה עליון. יותר זך, לכן נקרא עליון. עליון ותחתון זה לא בציורים. עליון זה זך יותר. ועל כן האור המספיק להוריד היית אתה מהעיניים זה עליון, אינו מספיק עוד להוריד היית אתה מהעיניים תחתון. למה הוא אומר לנו את זה? כדי לומר שהאם שהיא עליונה, הרי הוא אוכל מה שהיא אמו אוכלת. אז אם היא מקבלת גדלות, כי היא קיבלה אור הפסג, אז שגם הוא יקבל אור הפסג. הוא אומר, אבל זה לא מספיק לו.
כי הוא תחתון ממנה, אז הוא צריך אור הפסג יותר גדול. ולמרות זאת, הוא אומר, למרות זאת, לעיבור עצמו אין חיסרון אחר מורגש בו כלל. הוא כן מקבל גדלות, אבל הוא לא יכול היה לקבל אור הפסג, כי הוא תחתון, לא מספיק לאור הפסג הזה. הוא אומר, כן, אבל הוא בר, הוא ירח אימו, כמו אחד מהאיברים שלה. ולכן הוא יכול לגדול, כי הוא לא צריך את המסכים העצמיים שלו. משום שהוא משמש אך ורק בכלי דקטר, שלא משתמש במסכים של עצמו, אלא רק במסכים דימו, אבל יותר מזה. אין לו כלים באמת. זה כמו ראש. כשאני מתחיל לחשב בראש, כמה זמן יכול, לוקח לי להגיע מישראל לסין? מקצה העולם לקצה העולם. כמה זמן לוקח לי במפה? שנייה. עשירית שנייה. הופ, הגעתי מישראל לסין. במחשבה, עכשיו אני בסין. למה? למה לוקח לי כל כך מהר? כי אני לא נתון לכל מה שהגוף צריך, לנסיעה, לעלות למטוס וכן הלאה. לא צריך את כל זה. למה? כי הראש הוא למעלה מהדינים, מהעיכובים שיש לעולם הגשמי. כי הוא עובד מצד הנפש, שהיא מעל הגשמיות. אז אותו דבר פה. הוא אומר, הוא משמש רק בכלי דקטר. כלי דקטר אין לו מגבלות. כלי דקטר הוא כמו מהירות האור. למהירות האור אין את המגבלות. כי הוא מבחינת הכתר. הוא כמו האור. דיין שמבחינת המסך וצמצום, הם למטה מכל האורות שלו. ועל כן הוא יכול לקבל מה שהיא מאוכלת. כלומר, האורות לגדלות, אף על פי שעדיין לא הוריד היית אתה מעיניים שלו, אומנם. אחר שכבר נגמר כל גדלותו. איזה גדלותו? זה נפש, נכון? שקיבל כל הנר לחי זה נפש, גדלותו של העיבור, קיבל כל הנר לחי זה נפש, במאימו, הנה אז, הוולד, רוצה לומר, העובר שיהיה ולד, מתהפך. בתוך הבטן, הוא גדל, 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 ואז בתוך הבטן, הוא מתהפך והופך ראשו למטה. זאת אומרת, אחרי שהוא כבר קיבל את כל האור, אז בסוף הוא מתהפך ועומד ככה, עם הראש למטה. כך הוא צריך להיוולד. הוא מתהפך עם הראש למטה. למה הוא מתהפך עם הראש למטה? ורגליו למטה, עד שמוציא ראשו לחוץ מרחם עמו כנודע, ותדע שסוד התהפכות זו מבחינת קבלת האורות ממעלה למטה. זה התחלה של קבלת האורות ממעלה למטה, שזה אומר קבלת עצמאות. הוא דוחק ואומר, אני רוצה להיות עצמאי. משהו בו דוחק בו, כשהוא גמר את הנרל חי דה נפש, כשהוא גמר את הנרל חי דה נפש, אז הוא אומר, גמרתי את הראש, כשנגמר לי הרעיון, אני רוצה כבר להוציא אותו מהכוח אל הפועל, אני רוצה לייצר משהו. אז הוא צריך להוציא אותו מהכוח אל הפועל. בהפך ממה שהיה עד כאן, בסוד הכתוב, כי נהפכו עליה ציריה. אז מה זה נהפכו עליה ציריה? שבמקום שהצירים משמשים אותה כדי לייצר ציורים, שזה הצירים. מה עושים הצירים בהתחלה? יש צירים קטנים כאלה שהאישה מרגישה בעת ההיריון. מה הצירים האלה עושים? רפאל? לא, הדלתות עושים מסגרת. מה עושים הצירים בהתחלה, ישראל? עדיאל? כן? מציירים, נכון. ומה עושים עכשיו הצירים? רוצים לפתוח את הדלתות. למה? עכשיו הצירים באים מהכוח הצירים האלה, הצירים רוצים להתהפך. הצירים בהתחלה סגרו את הדלתות, שאומרים, תפתח את הדלתות. למה? אותו ציר, הוא גם סוגר את הדלת, וגם פותח את הדלת. נהפכו עליה ציריה. למה? למה הוא רוצה עצמאות? אז הוא רוצה לפתוח את הדלתות. ואתה סגרת אותם, נכון? סגרתי אותם, דיברתי על הרעיון הזה, גמרתי לדבר עליו, עכשיו אני רוצה לפתוח אותו,
כדי שיהיה עצמאי, אם הוא יהיה עצמאי, הוא יכול לצאת החוצה ולהתחיל לפעול מצד עצמו. זה נקרא נהפכו עליה ציריה. שהציר במקום שיסגור את הדלתות, רוצה לפתוח את הדלתות, ואז למה היא מתנגדת? אם היא תהיה רפויה ולא תתנגד, יצא בקלות. למה היא מתנגדת? למה בן אדם מתנגד להוציא את הרעיון החוצה? מה הבעיה? פוחד. פחד. פחד של שליטה. ברגע שאין פחד של שליטה, יכול לצאת החוצה. יש לה פחד טבעי שלא יצא החוצה, בגלל שהיא יודעת שיש מוות בעולם. וכל כך רוצה לשמור עליו, כל כך שומרת עליו מפני המוות של החיצוניים, כי היא הביאה את המוות לעולם, על ידי אכילת עץ הדעת. אז יש בה פחד טבעי, אבל אם היא בקדושה, והיא מכוונת, שהוא נולד בשביל עבודה, אז אותו רעיון שיוצא כבן שבא לעשות עבודה, ולא בן שרק בא לקבל תענוג, אין פחד. או יש מצבים אחרים שאין פחד. למה? כי היא מופקרת לחלוטין. אז נהפכו עליה ציריה. כי הבלד נתון ומשומר בתוך בית דלתות ובית צירים של אמו. אז מה עושים הדלתות בזמן ההיריון, רפאל? רפאל, מה עושים הדלתות בזמן ההיריון? סוגרים, מסגרת, מצוין. עושים מסגרת. שדלת בציר א' הם מבחינת יסוד, דקטנו דימו. דיינו, מבחינת גלגלת ועיניים. ודלת בציר ב' הם מבחינת יסוד ורחם דגדלות דאימו, שהם מבחינת החפ שהעלתה בית שסיגה מוכין דגדלות בסוד הכלי המעלמן. ובעת שבית הדלתות הללו מחוברות זו בזו באימא, אז הרחם הוא סגור, תרם הלידה. אין שום הכר לנהי דקטנות של אימא. שם נהי דגלגלת ועיניים. מטרם שירדה מהם הייתתה. שהם נשארים בבית הגדלות, מכוח שאין נהדר ברוחני. אבל אין זה מזיק כלל האימא. מחמת שהם מחוברים בדלת וציר הבית, בסוד מהם סתומה, ברכב סגור. שהם כבר קיבלו בחינת האור חדש להפסק די עליון, שהורידה הייתתה מגלגלת ועיניים מהם. אז היא קיבלה את מצב הגדלות, אמנם. עתה שהבלד התחיל לקבל האורות הגדלות ממעלה למטה, זאת אחרי שמקבל כבר נרן חי די נפש, בהפך מכלי די כתר שלו, שקיבל רק ממטה למעלה, הנה אז מתעוררת הייתתה שבעיניים די עובר, אשר עדיין עומדת בעיניים שלו ומחזירה לאחוריו, כל האורות הגדלות שקיבל והלביש מבחינת ממעלה למטה. שזה דומה במקצת לשבירת הכלים די פנים ואחור, שהיה בזין מלאכין קדמאין. זאת אומרת, רגע, אני יוצא עכשיו לאוויר העולם, אני לא יכול לקבל את האורות האלה, אני חייב להחזיר אותם. למה? כי נשברים לו כל הכלים שהוא קיבל. מה זה כלי? כלי זה רצון עם מסך. אז אם אין לו מסך, נשבר הכלי. למה אין לו מסכים כשהוא נולד? למה? כן. לא קלה עדיין. כל המסכים שהיה לו זה מצד האם. בעצם לקחה את המסכים, נשארו אצלה כשהוא יוצא לאוויר העולם. אתה לא יכול להיות גם עצמאי וגם להגיד, אני עדיין אוכל מהכסף של ההורים שלי. אתה עצמאי, לך תייצר, לך תעבוד. אתה רוצה להיות עצמאי, תתחיל לייצר. אתה לא יכול כל כך הרבה רעיונות ואתה לא מייצר כלום. טוב, עכשיו צריכים ללמוד מה זה היניקה ומה הוא יונק ו... אבל לא סיימנו, אז עד לכאן בינתיים ונעשה סיכום של מה שלמדנו היום. אני יודע שאנחנו באמצע בניית הרחם ולפחות למדנו דברים חשובים. בואו נעשה סיכום.
למדנו שיש לנו כבר זין מצבים עד שתהיה גדולה. מי יזכיר לי את המצבים? נו, מי רוצה? בבקשה, עדיאל. נקודה, פסיעה לבר, צלע, קטנה, נער, נערה, בוגרת. מצוין, יופי. עכשיו אנחנו עוסקים במצב בזמן הדלת שלה. מה זה זמן הדלת שלה? שהיא קטנה. מאיזה מצב היא מקבלת במצב הדלת שלה? מגדלות של נשמה, לא. מקטנות של זעיר אנפין כשהוא נמצא בגדלות של נשמה. איך מתראה המצב של גדלות של נשמה שלו? כשיש לו כתר חוכמה בינה, חסד גבורה תפארת, נצח עוד יסוד ומלכות בתחתיתו. זה נקרא גדלות. אבל הוא לא יכול לתת לה במצב הגדלות שלו. למה? כי היא קטנה. אז איך הוא נותן לה? הוא מעלה את היסוד והמלכות שלו למקום החזה. עושה נקב באחורי החזה, ומשם נותן לה. מה הוא נותן לה? את כל האורות שיש לו. איזה אורות? מכתר שלו לכתר שלה, מחוכמה שלו לחוכמה שלה וכן הלאה. נותן לה את כל האורות כדי לתת לה 10 ספירות. אז הוא נותן לה 10 ספירות, רק כשהוא בא לתת לה מהיסוד והמלכות, אין שם יסוד ומלכות. למה אין שם יסוד ומלכות? כי הם עלו לתפארת, הם נמצאים בתפארת. אז יש לה על מה לסמוך מכל האורות, רק מיסוד ומלכות, אין לה על מה לסמוך. אז היא נולדת כקטנה ולא מקבלת אור, הערה על יסוד ומלכות שלה. מי זה היסוד ומלכות שלה? מי זה? בנקבה? בחינת הרחם שלה. זאת אומרת, היא קטנה, אבל הרחם לא בנוי. אין אור, אין הערה שבונה את הרחם. אז מזה אנחנו עוברים למצב ה' והו', שנקראים, איך נקראים? נער ונערה. נער ונערה זה זמני ה' והו' של הנוקבה, ששם נבנה הרחם שלה. הרחם שלה שנבנה שם, נבנה על ידי בית דלתות ובית צירים. או, יותר טוב להגיד ככה, דלת בציר א' ודלת בציר ב'. אוקיי. אז הרחם בנקבה צריך להיות בנוי כמו שאנחנו בונים רחם. איך בונים רחם? עם בית דלתות ובית צירים. כשבפנים תהיה הביצית עם נקודת העזרה. שעכשיו צריך לבנות, הרחם צריך לבנות את נקודת העזרה הזאת, שתהיה גדולה, כמו שנקודת העזרה הזאת תהפוך להיות צורה של גדול. מי עושה את זה? הציר. הציר שנמצא פה והציר שנמצא פה, הם מציירים את הוולד. אז הצירים בהתחלה, מה הם עושים? הם עושים שני דברים. א', הם סוגרים את הדלתות. שזה הדלתות, הם סוגרים אותן. למה סוגרים את הדלתות? כדי שאם יבואו חיצוניים חס ושלום לרחם, לא יוכלו להיכנס, הם יצטרכו ללכת אחורה. היא סוגרת, אין כניסה. למי אין כניסה? לשום דבר. חייב להיות הרחם סגור לגמרי. שימו לב כמה פעמים אני מעיר על זה, שכשלבן אדם יש רעיון שרוצה לברר אותו, שלא יקפוץ לדברים אחרים. תסגור, שים לך מסגרת של שיח, על זה אני מדבר עכשיו, לא על דברים אחרים. אחרת, כל הרעיון שלך הופך להיות נפל. אבל אני אוהב את זה. זה עושה לי ככה שמח, אני מדבר מזה ומזה ומזה. כיף לי ככה לדבר. כי זה מקשר לי לכל מיני דברים, אבל העובר שלך, הרעיון שלך עדיין לא בנוי. הוא יהיה נפל. הוא יתפס לחיצונים, לכל מיני תאוות שלך, לכל מיני אסוציאציות שלך.
ככה זה כשאנשים מדברים על דברים אחרים. למה? כי אין להם רחם. כי הם קטנים שרוצים להוליד. אתה קטן. תירגע. אתה קטן. אין לך רחם. תתחיל לבנות את הרחם. אוקיי. אז הוא בא ורוצה להסביר לנו מה קורה בזמן הרחם. בזמן ההיריון. איך נהפכים ממצב של ביצית כזאת או רחם, איך מגיע מצב שהופך להיות גדול. אז הוא אומר, יש שלבים במצב של עובר. כל פרצוף גדול הוא בנוי מעיבור, שהוא עבר עיבור, אחר כך עבר יניקה וקטנות, ואחר כך מוחין. אני צריך להגיד עיבור, לא יניקה ומוחין, עיבור, קטנות וגדלות, שבתוך הקטנות יש יניקה. אבל ככה כתוב, אז אני כותב ככה. אם רוצים לדייק, צריך להגיד עיבור, קטנות וגדלות. שבתוך מסגרת הקטנות יש גם יניקה. ככה טוב להגיד. לא משנה אבל. ככה כתוב, ככה נגיד. כי בזירן פין יש יניקה. נכון? פשוט שככה. אז הוא אומר, העיבור עצמו צריך לעבור בתוכו, בתוך הרחם, צריכים לעבור שלבים. השלבים שעוברים ברחם, יש שם שלושה מדורים בתוך הרחם עצמו. המדורים שיש ברחם, הם באים לבנות את העיבור, יניקה ומוחין, כנגד כלים, ניצוצין ואורות, שיש לכל עובר, לכל ביקוש שאני רוצה להוליד. כל שאלה שעולה מלמטה, היא צריכה להיבנות מהחומרים שלה, שזה מה? הכלים, מהניצוצין, שזה הצורה שאני נותן להם, שמחבר אותם יחד, שזה ניצוצין, ואורות, שמה זה אורות? ההשלכות, שבזה יש השלכות קרובות, שנקראים נפש, נשמה, והשלכות יותר רחוקות, שנקראים חוכמה, והשלכות כלליות על הכל, מכל רעיון אפשר להבין הכל, שזה נקרא יחידה. אז ככה בונים רעיון. ככה מונים רעיון, יש סדר. למה לא רוצים ללכת לפי הסדר? למה? ואז מולידים או מולידים מוטציות, או לא מולידים, הכל נפלים. כל הרעיונות באים לרצון לקבל. יש סדר. עכשיו, כמה טוב, היום למדנו בזוהר. מה עושים בקדושה? עושים פעולות שמעוררים מצד הקדושה. אז הוא אומר ככה. ברחם יש שלושה מדורים. כל מדור בונים משהו. במדור הראשון בונים את העיבור, במדור השני בונים את היניקה של העיבור, במקום השלישי בונים את המוחין של העיבור. ואיך זה מתחלק בזמנים? הוא אומר, בג' הימים הראשונים, שזה זמן הקליטה של הזרע, בביצית, בתוך הרחם, זה זמן העיבור, של העיבור, של העיבור. בזמן העיבור של עיבור נקרא מוכין, בתוך העיבור זה הג' הימים הראשונים, זה עיבור, דעיבור, דעיבור. זמן היניקה של העיבור, של העיבור, זה 40 יום. וג' חודשים זה המוכין של העיבור, המוכין של הכלים, של הנפש, דה נפש. אחר כך יש את היניקה, דה נפש. וגם בה יש ג' זמנים, נלמד אותם בחלק י' א', בכלל את כל העיבור לומדים בחלק י' א'. ואחר כך יש את היניקה דיבור, ואחר כך המוחין דיבור. שזה נקרא נרנחי דנפש, וביניקה זה רוח דנפש, ובעיבור דיבור זה נפש דנפש. כשהעיבור, העיבור קונה את כל הנרנחי דנפש, זה אומר שהרחם הצליח לבנות אותו, ומזה שהאישה יש לה רחם, אז היא צריכה לבנות את הנקודה הזאת כפרצוף שלם. שיש לו עיבור יניקה ומוחין. היא בונה אותו כבר איך הוא יהיה כשהוא יהיה גדול. איך יהיה לו מוחין כשהוא יהיה גדול. ולכן כל הפוטנציאל תמון בו בעיבור. כמו כתוב על משה רבנו שהשיג את מצב של העיבור שלו, זה אומר שהוא השיג את כל השלמות שלו, כמו שהיה לו בעיבור. אז בגלל זה צריך רחם שבנוי מבית דלתות ובית צירים.
לכן צריך שהרחם, שהאישה תקבל את מצב הנער, שזה דלת בציר א', ואת מצב ב', דלת בציר ב'. אוקיי, אז הצירים האלה נועדו לסגור את הדלתות, כדי שיבנו את העובר בתשעה חודשים עד שהוא יהיה שלם. מה קורה לו כשהוא שלם? הוא גמר לקבל נחל חי די נפש. גמר לקבל נחל חי די נפש, הוא אומר, אוקיי, אני רוצה להמשיך להתפתח. קיבלתי נחל חי די נפש, אני רוצה לצאת החוצה. כשהוא רוצה לצאת החוצה, הוא מתהפך. זה נקרא נהפכו עליה הציריה. מה זה נהפכו עליה הציריה? לא, שעכשיו הצירים פותחים את הדלתות ולא סוגרים את הדלתות, וזה כואב לפתוח את הדלת. למה זה כואב לפתוח את הדלת? כי צד האישה יש לה טבע שרוצה לשמור על העובר שלא יצא. למה? פחד. ממה היא פוחדת? שהוא לא ימות. למה פוחדת שהוא לא ימות? היא יודעת, היא עשתה את המוות בעולם. למה? כי היא יודעת. יש שם נחשים בחוץ. יש שם קליפות בחוץ. היא לא רוצה. שומרת על הבלט שלה, רוצה אותה בתוכה. אני אשמור עליו, בתוכי, בתוכי אין לו פגם. הוא בתוך הרחם, סגור. הרעיון בתוך מסגרת, אני שומר עליה, המסגרת שומרת עליי, עד שאני אבנה. אבל הבלט רוצה לצאת, כי הוא כבר שלם. למה? למרות הפחד, צריך להרפות לגמרי ולתת לו לצאת. מתי אני מוכן להרפות ולתת לעובר לצאת? מתי? לא. לא בגלל שהוא שלם. הוא לא שלם, הוא יוצא חסר. יופי. יופי, עדיין. מכיוון שאני מאמין בעבודה, אני מאמין שהרעיון, הבן הזה שאני מוליד ההבנה, זה הבנה של עבודה. אבל אם אני מקבל, רוצה הבנה של תענוג, אז אני בפחד, כי התענוג הזה יהרוג אותי. אז אני רוצה להוליד את הרעיון שהוא יהיה רעיון של עבודה. ואז נולד הבן לעבודה, ובאמת צריך להתחיל לעבוד. ואז היא שומרת עליו, וכל פעם נותנת לו, משחררת אותו יותר ויותר, ואז כשהיא משחררת אותו יותר ויותר, אז הוא קונה את הבחינות שלו. המצב הזה, שמתהפכים עליה הציריה והוולד מסתובב עם ראשו למטה, שאומר אני רוצה כבר לצאת, שזה נקרא פתיחת הדלתות, זה, המצב הזה נקרא אש נכפפת, אש נכפפת שהזיקה, הוא גם קורא לזה, ועל זה אנחנו נרחיב בשיעור הבא, איך זה בדיוק קשור לאש נכפפת שהזיקה. בינתיים למדנו, למדנו איך, למה צריך רחם, למה צריך את זמן האב והאבב לבנות הנקבה. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה, בזמן הדלת, הנקבה נבנית בקטנותה, ללא אפשרות לבנות לה רחם שיכול לתפקד, היות וקיבלה מנקב באחורי החזה, ולצורך כך העלה הזעיר אנפין את היסוד והמלכות שלו למקום התפארת. לכן לא יכולה הייתה לקבל הערה מיסוד ומלכות שלו. נקודה הבאה. שלו. נקודה הבאה, כדי לבנות לה רחם, צריך לתת לה דלת בציר א' ודלת בציר ב', כדי שיהיה לה גם אפשרות לסגור את הדלתות, שהחיצונים לא יפגעו בעת גדילת העובר, וגם כדי לצייר אותו גם במצב קטנות שלו וגם במצב גדלות שלו לכשייוולד. נקודה הבאה. בזמן העיבור בתוך הרחם
ישנם ג' מדורים שבונים את העובר מצד העיבור, יניקה ומוכין של העובר. נקודה הבאה, ג' הימים הראשונים, שהם זמן הקליטה, הם הנפש של הנפש של העובר. מצד 40 יום הם בחינת הרוח של הנפש של העובר, ושלושה חודשים הם הנשמה של הנפש של העובר. בג' החודשים השניים קונה את בחינת הרוח של העובר, ובג' החודשים האחרונים קונה את בחינת הנשמה של העובר. לא הנשמה, הגר של העובר. נקודה הבאה. כשגומר העובר לקבל את הנרן חי שלו, גר זה נרן חי. גר זה כל את כל הנרן חי. כשגומר לקבל את הנרן חי שלו, תרשום די נפש. אז מתהפך עם ראשו למטה, כדי שהצירים יפתחו את הדלתות וייצא למקום עבודה. להם מצב זה קשה, כי היא פוחדת עליו שלא ימות, היות והיא מכירה את המוות שהיא גרמה לו. אולם, אם היא מולידה את עובר לעבודה, אז היא יכולה להרפות, ואז יצא בן כשר וצדיק. אבל אם הבן נולד רק לתענוג, אז באמת צריך להיות פחד גדול. נקודה הבאה, פתיחת התלדות והפיכת הראש, זה אש נכפפת שהזיקה, שעל זה נסביר בשיעור הבא. עד כאן היום, תודה.